מי כאן מוכן לסרב? או, נו, קדימה. גם אני מוכן לסרב. כשאתה מסתכל ומקשיב לחדשות, אתה רואה שאנשים לא מפחדים מחופש מצפון, אנשים מפחדים מחופש הביטוי. זאת אומרת, תאמין במה שאתה מאמין, אל תגיד את זה. אל תשתתף, אל תשתף, תימנע, תימנעי. לא טוב לדבר, לא טוב לעמוד. אם את רוצה להאמין, תאמיני. אל תעשי, אל תדברי. והנושא שלנו היום הוא למעשה מי מפחד מחופש מצפון, או מי מפחד מהחופש לדבר על הערכים שהם מביאים אותה או אותו לעשות מה שאותו אדם עושה. זמן קצר אחרי המהפך של 77, שמעתי את אבא אבן עונה למישהו בממשלה. אני כבר לא זוכר מי זה היה, יכול להיות שזה היה בגין בעצמו. והוא אומר בעברית השקספירית שלו, כי ההוא בממשלה, אולי בגין בעצמו, זעק באיזה מקום שמצפונו נקי. הוא כנראה עשה כמה דברים שלא בדיוק יעשו, אבל מצפונו היה נקי, ואבא אבן ענה, כל דבר שאין משתמשים בו נותר בניקיונו. וזה, בדיוק, אני זוכר את זה כמו היום, זה בדיוק זה. והחברה האלה השתמשו במצפונם, אז אולי מצפונם כבר לא כל כך נקי. אנחנו לא נדבר על הכיבוש, כי מה עושה הכיבוש לחברה שלנו? אנחנו אומרים את זה 30-40 שנה כבר, וקשה מאוד לחדש אחרי כל מה שאמרנו, משום שבסך הכל אמרנו דברים נכונים כבר לפני עשרות שנים. לפני עשרות שנים אמרנו שהחברה הזאת תירקב בסופו של דבר במציאות הזאת שהיא יוצרת אותה במו ידיה. אני אישית מתביישת בזה שצבא הגנה לישראל לא יכול להכיל סרבני מצפון. הכיבוש הוא מצב בלתי נסבל, והוא גורם לאנשים צעירים להגיע למצבים שהם לא יכולים להיות שלמים עם המדינה שלהם. הפשע הגדול ביותר זה הפשע של ההתנחלות, שזה מפעל נפשע שהגיע הזמן לעצור אותו. אבל יחד עם כל זה, אני יכולה לדבר עכשיו באמת לא בצורה לא אקדמית ולא מקצועית, כמו שאני אומרת, זה לא המקצוע שלי, אני רק אגיד לכם אישית. עם כל זה, אני אישית, אין לי מדינה אחרת. אני חייבת להמשיך להאמין בתהליך הדמוקרטי במדינת ישראל, למרות שהוא חל רק על חלק מהאוכלוסייה, שזה מצב בהחלט בעייתי. ולכן, אני אישית לא יכולה להמליץ לאנשים לסרב. האמת, אני חושבת שחשוב שהאנשים המצפוניים והעקרוניים והטובים האלה שראינו אותם בסרף, שהאנשים האלה, לטעמי, לי אישית אין לי מה להציע להם, אלא לנסות להמשיך להאמין בדרך שלהם להשפיע על מה שקורה במדינת ישראל בכלים הדמוקרטיים שיש לנו, וגם להשפיע בתוך הצבא, מפני שכשנמצאים אנשים ערכיים ומצפונים בתוך הצבא, קצת זה ייראה אחרת. אבל בכל אופן, אין לי סיבה כרגע להתייאש מהדמוקרטיה הישראלית עד כדי כך שנשבור את הכלים, כי סרבנות זה לשבור את הכלים, זה דבר שאני מעריכה אותו, אבל אני אישית, אני שירתתי בצה"ל, אני את הבן שלי שלחתי לשרת בצה"ל, והדבר שבעיניי הוא מאוד חשוב, זה העניין שאם המצפון שלי גורם לי לסרב, זה אומר שאני רואה שכל אדם מצפוני סביבי צריך לסרב גם. זאת אומרת, זה בהחלט לא ייתכן שאנחנו נגיד, טוב, אנחנו מסרבים, אבל שאחרים ישרתו, כי הם פחות מצפוניים או פחות
מוסריים. אם אנחנו מצפונים ומוסריים ואנחנו לא משרתים, אנחנו צריכים להציע לכל אדם אחר לא לעשות את זה, לא לשרת ולא לא להשתתף בדמוקרטיה הישראלית כמו שהיא, כל החוסר שלמות שלה. וזה אומר שאנחנו בהחלט אומרים או שכל האחרים הם לא מוסריים, רק אנחנו מוסריים, וזה אני חושבת שאנחנו לא רוצים להגיד, או שאנחנו אומרים, אוקיי, אז אנחנו צריכים לוותר על הצבא, אף אחד לא ישרת, ולכן... אבל לגבי החלטתו של כל אדם, אם הוא לא משרת, הוא צריך להבין שאף אחד אחר לא ישרת, ואז אנחנו נהיה אחראים לזה ש... זאת אומרת, יכול להיות שאנחנו חושבים שאנחנו יכולים לחיות במזרח התיכון בלי צבא, אני לא חושבת ככה. כשיש דיכוי ויש אי צדק ויש כיבוש, אי אפשר לטהר את השרץ. וגם לא צריך. בוודאי זה לא תפקידם של 200 וכמה האנשים שיושבים כאן בעולם, וגם החברים והחברות שיושבות כאן לצידנו. ואני מסרב לקחת חלק בתיאור הזה. אני חושב שאנחנו צריכים לעודד את הסרבנים בידיעה מראש שהם יהיו מעטים. הם יהיו 3, 5, 10, צהל לא ייפול ולא יתמוטט ולא יקרה שום דבר, כי הפנטזיה או החלום הרטוב של מישהו או מישהי, אם יש כאן בכלל, שחס וחלילה בגלל 5 סרבנים זאת תהיה מגפה מתדבקת ומחר בבוקר נקום ונמצא את עצמנו עם 500,000 סרבנים, עורבא פרח, מה פתאום? טוב, אז באמת הבחירה שלי לסרב היא בבסיסה הייתה דבר מאוד מאוד אישי שלי. חשבתי על זה המון לפני שהיה לי אומץ לדבר על זה בכלל עם אנשים מסביבי, עם חברים שלי. ובינתיים הלכתי למיונים ולצווים כי מה שנקרא לא רציתי לסגור לעצמי דלתות. ואני חושבת שלאורך כל התקופה הזאת של התיכון וההתלבטות וההליכה למיונים, ממש קיוויתי להשתכנע, קיוויתי שאני אצליח לשכנע את עצמי שאפשר לנתק בין לשרת לבין מה שאני מרגישה, שאני אגיד לעצמי, התחושת בטן הזאת שאומרת לי לסרב, אני יכולה להתגבר עליה. אז החלטתי באמת לא להתגייס, וידעתי שהוועדות מצפון משחררות, כמו שאמרו, רק פציפיסטים טהורים, ואני בכלל לא מגדירה את עצמי כפציפיסטית. אז, ולא רציתי בכל מקרה לא ללכת לקבן, לא להתאים את עצמי לעקוביות שהצבא מציע לנו כדי להשתחרר. אז הגעתי לכלא, ואחרי כמה קליות בחרתי כן להגיש בקשה לראות ועדת מצפון, מתוך החלטה שאולי אני כן אצליח לשכנע את הוועדה שהבחירה שלי היא אכן מצפונית. זו הסיבה שבגללה אני מסרבת להתגייס, אין לי שום מניעים מוסתרים. ולמרות שכל פעם שנשפטתי על סירוב אמרתי אני מסרבת להתגייס כי צו מצפוני לא מאפשר לי להתגייס, אמרתי את זה בעיקר בשביל הפרוטוקול, וזה המחשבה היחידה בערך שהייתה לי על המילה מצפון. וכשהייתי צריכה לפגוש את הוועדה אז פתאום הייתי צריכה לשאול את עצמי, אוקיי, מה זה מצפון? והייתי צריכה לדבר על זה בוועדה. הנה, המצפון זה אותו חלק באדם שמכריע בשאלות של מוסר. ואז הייתי צריכה להתכונן לדבר המון מאוד על עצמי ועל המצפון שלי ואני, וממש הרגשתי שאני צריכה להתייחס למצפון כעוד איזה איבר חדש בגוף שלי, הוא זה שמנחה אותי, לא הלב, לא המוח, זה המצפון, והוא גובר עליי והוא מחליט בשבילי, וזה מה ש... כאילו, זה השיח שניסיתי ליצור. כשהתעסקתי בזה, אז קצת השתנתה לי הנקודת מבט, כי אולי המצפון אולי הוא באמת זה שגרם לי לסרב, אבל אני... זה לא אותו מצפון שהייתי צריכה להציג מול הוועדה, וזה גם אולי לא אותו מצפון שהרבה פה מגדירים, כי לדעתי המצפון הזה הוא לא אישי שלי. אני רואה מצפון כדבר אוניברסלי, כן, המצפון הוא אולי
מדבר על מוסר וערכים, אבל זה לא סולם ערכים שהוא אישי אך ורק לי, אלא סולם ערכים חברתי שעל פי ואני רוצה שהחברה שלי תהיה, לא רק משהו שאני רוצה לעשות או לא רוצה לעשות. אנחנו צבא עדיין צריכים, לצערנו הגדול, אנחנו לא הגענו למצב שבו אנחנו יכולים לוותר על הצבא. אנחנו צריכים עוד. מצד שני, הצבא הזה הוא בשירות ההתנחלות. הוא משרת את המתנחלים, הוא לא משרת את הביטחון בשטחים. איש לא צריך אותו בשטחים, אלא כדי לדכא את האוכלוסייה הזאת, שיש לה את אותן הזכויות שיש לנו לחירות, לעצמאות, שראויה לכל אותם הדברים היפים והטובים שמתלווים לשלטון עצמי ושאנחנו לוקחים לעצמנו. הצבא בשירות ההתנחלות זה הצבא שבו הצעירים האלה טובים, באמת חבר'ה נהדרים שראינו אותם, והילדה שיושבת פה, אם מותר לי לומר על ידי, כל החבר'ה האלה, הם מסרבים לשרת בצבא הזה. הם לא מסרבים לשרת בצבא שממלא את הפונקציה שלשמה הוא נוצר, כפי שהוא נקרא, צבא הגנה. גם כשצבא הגנה צריך לנקוט בפעילות התקפית כדי לממש את הפונקציה של ההגנה. אבל באופן בסיסי זה הפונקציה של הגנה על המדינה. זאת הבעיה של שתי הפנים האלה, הפני ינוס האלה, זה מה שעושה את הדבר הזה לטרגי כל כך, לקשה כל כך. כי החבר'ה האלה שסירבו, שמסרבים, שהסרט הוא עליהם, החבר'ה האלה מסרבים להיות שותפים למעשה העוול של הכיבוש. הם לא מסרבים להיות, למלא את תפקידם כחיילים בשירות החברה הזאת, שהמדינה היא זרוע הביצוע שלה, והצבא הוא זרוע הביצוע, צבא הוא זרוע של המדינה. זאת הבעיה המצפונית, הבעיה המצפונית האמיתית. אז אני מגיע, אני מייצג פחות או יותר כרגע את מדע גדול בקטנה, שזה באמת גוף שבכמה חודשים האחרונים אני כותב שם קבוע, בינתיים היחיד בענייני התזונה. חוץ מזה, הגוף הזה ספציפית, שזה דף בפייסבוק למי שלא מכיר, ומי שלא מכיר פליז תעקבו, וזה אנחנו כותבים מגניבים באמת. חוץ מאיתנו יש עוד כמה וכמה גופים אחרים, בין אם עמותת מידעת, שזו עמותה לא ממומנת על ידי תכלס אף אחד בהקשר של תקשורת המדע וספציפית בריאות, ולא רק תזונה אלא בריאות באופן כללי, בין אם זה מכון דוידזון שהוא דווקא כן ממומן אבל על ידי מכון ויצמן, שזה כאמור מכון אקדמי. ובעצם כולנו ועוד רבים וטובים אחרים שלא הזכרתי, כמו חשיבה חדה של גילה דיאמנט הנהדר וכיוצא בזה, כולנו עוסקים בסופו של דבר בכל התחום הזה של הנגשת מדע, רפואה, כל מיני עניינים כאלה לציבור בצורה כמה שיותר מדויקת. כשכולנו, אם לא בדיוק המומחים הגדולים בתחום שלנו, אזי כן מומחים מאוד ספציפיים בתחומים שלנו. במדע גדול בקטנה יש לנו פיזיקאים שעוסקים בנושאים XYZ ובזה הם כותבים, מתמטיקאים, כמה מתמטיקאים, אחד שעוסק בכך, אחד שעוסק בכך, רופא ילדים, אז הוא לא יכתוב על דברים שהם לא בדיוק רפואת ילדים, או לא יעשה את זה הרבה בלי, וכיוצא בזה וכיוצא בזה, כשלכולנו המשותף, למעט אולי מה שקורה בדוידסון שהם ממומנים כאמור, זה שכולנו עושים את זה בהתנדבות. אני את הכתבות שאני כותב, אני כותב בהתנדבות וכיוצא בזה, או במילים אחרות, העניין הזה כאן נטו, זה העניין. עכשיו, הנה דבר מקסים. לצערנו ולשמחתנו, בערך 80% אם לא 90% מהעבודה שלנו, זה לקחת את הכתבות שמתפרסמות בתקשורת, אני לא אציין שמות, מתפרסמות בכל מקום, תחת כל עץ רענן, ולדספרף אותם, או במילים אחרות, לעשות להם דיספרוף ולקרוא עליהן את הצורה. ולמה? כי מגיע להן. אמלק קצר, כמו שאנחנו אוהבים תמיד לעשות במדע גדול בקטנה, אמלק, מי שלא מכיר, ארוך מדי לא קראתי, ובגלל שאני מוגבל כאן בזמן בצורה יפה, אז אני מקצר את ההרצאה הזאת למשפט. חבר'ה מהתקשורת שיש לי עכשיו כאן דיבור איתכם עין בעין, בחיית רבק.
תתמקצעו יותר איתנו, תתמשקו איתנו יותר. אני מבין שחלקכם כבר כן פונים לאנשי מקצוע בצורה יותר קבועה, אבל זה עדיין לא נעשה מספיק ולא נעשה נכון. לא נעשה בצורה הנכונה, וכמובן שההרצאה הזאת תדון בדיוק איך. עכשיו, יש כמובן פער מאוד גדול בין תקשורת לבין מדע, בתקשורת לבין ההיבטים הכלליים שלה, לבין איך שמדע מתנהל. בתקשורת הרבה פעמים מחפשים את הסנסציה, את הכותרת, את המשהו שאפשר לתת לו איזה one liner, punch מגניב, משהו שיעניין עכשיו, שיגרום לכולם להקליק לתוך הכתבה הספציפית, בין אם זה קליק בייט לכל דבר אחר. הצרה, מדע זה משעמם. ואני אומר לכם את זה כאיש מדע. מדע זה משעמם, נכון, יש הרבה דברים מגניבים במדע, חורים שחורים, גלוקונאוגנזה, מטאבוליזם, מילים גדולות אחרות, אין ספק. אבל בוא נהיה כנים, כל מי שאי פעם עסק בתהליך המדעי באמת יודע שזה תהליך ארוך, מייגע, לא מרוויחים ממנו הרבה יותר מדי, ובעיקר הדברים הגדולים שמעניינים אותנו המדענים זה כל מיני שורות ארוכות לא מובנות במיוחד. אני מצטער אבל אני נאלץ לחלוק כאן על קודמתי שהייתה כאן, ולצערי לשמחתי יהיה כאן עוד הרבה התחלקויות עליה בהקשר הזה, שעיתונאים או אנשים אחרים מחוץ לתחום המדע יכולים לקרוא בקלות מחקר מדעי. לא, אני לא אומר את זה בצורה מתנשאת, אני אומר את זה בגלל ש... תסלחו לי, קראתי את עצמי במשך בערך 6 שנים עד שהגעתי למצב היום שאני יודע לקרוא מאמר כמו שצריך. אוקיי? זה דבר שלוקח הרבה זמן. זה לא קל לקרוא מאמר מדעי ולהבין אותו נכון. קל מאוד ליפול בדרך, כי גם מדענים הם בני אדם שמנסים להישמע טוב. אבל בסופו של דבר, מדע זה די משעמם באמצע. עכשיו, אנחנו תמיד חושבים לעצמנו, גם במדע גדול בקטנה וגם בשאר, למה העיתונות עושה את זה? למה העיתונות מפרסמת כל מיני דברים שברגע שהם נסתכלים לשנייה בתוך המאמר עצמו מגלים שזה תסלחו לי, קשקוש. למה? האם זה בגלל שקליק בייטים שווה כסף? כלומר, שגם אם הידיעה לא דיווחו עליה כמו שצריך ועשו שם... טעות, שגיאה אדירה שעלולה לגרום לסטרס אדיר לציבור, ונדבר על זה כולל עם גיבוי מאמרי כמובן, האם זה רק בשביל בצע כסף? אולי, ואני יכול להבין את זה, גם אני רוצה להתפרנס, הכל בסדר. האם זה בגלל ההשפעה, וזו באמת נושא הפאנל שלנו היום בסופו של דבר, של הביג פארמה או הביג פוד, של חברות תרופות, חברות מזון וכיוצא בזה, שמטרת את השיח בצורה ברורה, שאנחנו רואים במחקרים שממומנים או שמשויכים לאנשים שממומנים, גם לפעמים בתת מודע, ויש לי על זה סיפור שאני לא יכול לספר כאן, אני אספר סיפורים אחרים שכן אני יכול לספר, שמגיעים משם, או אם זה מבורות כזו או אחרת, או מה זאת אומרת בורות, לא בקטע של זלזול חלילה, אלא מתוך פשוט חוסר ההבנה של התחום, וחבר'ה כשאנחנו מדברים על מה שנקרא מדעי הבריאות הציבור, וספציפית מדעי התזונה או מדעי הסביבה לדוגמה, אנחנו מדברים על תחומים באמת מסובכים, עם רפואה קלאסית בדרך כלל, אנחנו מדברים על חיידק ומחלה אחת מה שנקרא, אנלוגיה פשוטה זה נקרא, כשאנחנו מדברים על תזונה אנחנו מדברים על בממוצע 129 משתנים שקושרים לכמה וכמה מחלות שונות. לכו תשחקו עם זה סטטיסטית, מניסיון כאב ראש, זה לא קל, באמת, ולכן לצאת מכאן בכל מיני מסקנות או לנסות להבין מחקרים בצורה פשוטה, זה לא הדבר הכי קל. וכמובן שיש את הצירוף צהוב עליי ביותר ללמה התקשורת עושה את מה שהיא עושה, לא, מה? או, תודה, אילומינטי, איך לא? למי שלא מכיר, גגלו, תצחקו הרבה. עכשיו, באמת, איך בהקשר הזה בכלל כל העסק הזה קורה? יש כאן איור נורא נחמד מפיץ'די קומיקס לכל הסטודנטים ואנשי אקדמיה שפה אני ממליץ לכם לעקוב אחרי, שבסופו של דבר, מה שהוא מדגים כאן זה פחות או יותר את הסייקל. במחקר, כמו שאתם רואים למעלה, בסטארט-הירי או ריסרצ' זה דבר נורא משעמם. א' קשור לבית ברו, שזה קורלציה מתאם, דבר שמעיד על נסיבתיות מסוימת, נוסחה משעממת מאוד, שהוא בינוני, אגב, רו של 56, מי שלא יודע, זה אחד הדברים כזה. ביתכן של תנאי C בהנחה של D תחת תנאי E. נחמד מאוד. ואז קורה הדבר שבו הרבה פעמים התקשורת חוטאת בו. וזה מה שקורה זה שה-PR, היחסי ציבור של האוניברסיטה או של מוסד המחקר, מוצאים הודעה מפוצצת במכוון, כדי כמובן להביא כמה שיותר גרנטים לאוניברסיטה, זה שוב מובן, הכל כאן סובב סביב כסף, על שא' קשור לב'. זה שא' נמצא במתאם עם ב' לא אומר שום דבר, אומר פונקציה סטטיסטית נחמדת. להגיד שא' קשור לב' בגלל זה, זה שקר, זה לא שונה מזה. זה שקר. מתאם אגב לא מראה על כלום, אבל לא משנה. בכל אופן, הדבר הזה מתגלגל אחר כך לכל מיני ארגוני עיתונאים, ומשם על האינטרנט, ומשם על כמובן לחדשות, ולחדשות המקומיות, עד שזה מגיע חזרה לאמא, אבא, דודה, החבר הכי טוב של החוקר, שאומר לו בוא נח מצאת הרעל או משהו כזה, או א' צריך להפסיק אותו, כשאתה שבדקת את א' למול ב', יודע שזה ממש אבל ממש לא ככה. במילים אחרות, יש כאן איזשהו פאק כלשהו.
עכשיו, הבעיות הנפוצות של תקשורת המדע, אני עושה כאן קצת ספוף או קצת גונב חלקית מאמיתי והבוס שלי ממדע גדול בקטנה, יום אירן ניסן, חבר נהדר ובוס מצוין, שעשה על זה הרצאה קצת יותר ארוכה, אז אני ממש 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 מקצר את הבעיות הכלליות. אוקיי, אפשר ממש לעשות על זה משנה, כיצד טועין התקשורת, התקשורת טועה בהגזמה, בדמיון פרוע וטעויות מביכות, בכתבות, קנויות ומוטות של זה בעצם כל הפאנל ופחות נתעסק מזה, אבל בעיקר על חוסר הבנה מסוים, שזה לא בדיוק הגזמה, וזה לא ממש טעות מביכה ברמה של כאילו באמת חבר'ה גוגל פשוט, אלא ממש חוסר הבנה. שאליו יש שני תתי מקרים שאני חייב להצביע עליהם. האחד מהם דווקא לא כל כך קשור לתזונה, אלא הרבה יותר לרפואה, והוא מה שנקרא לכל מטבע יש שני צדדים. יש איזושהי נטייה לבני אדם לחשוב, לא יודע אם זה בגלל הגות פוסט מודרניסטית, על הפוקו, על הסרטך וכדומה, שלכל תפיסה מסוימת יש כמה נקרא לזה שדות שיח מסוימים כאלה ואחרים שאפשר להשוות ביניהם. יש כאן טעות מסוימת. מדע הוא דיקטטורה נוראית, אוקיי? הוא דיקטטורה מאחר ויש דברים שהם פחות או יותר עובדות. בערך כמו שהשמש זורחת במזרח, בערך כמו שהמטבוחה של זוגתי היא המטבוחה הכי טובה בעולם, זה מצולם ואני מוכן לחתום על זה, ושישנם כל מיני דברים קצת קשה לחלוק עליהם. נכון, במדע אנחנו לא נביאים, ומחר ומחרתיים מתפרסם מחקר ממש טוב חדש שיגרום לי לאכול את הכובע. זה קורה מדי פעם, בדרך כלל פעם בשני עשורים בממוצע, אבל לא לכל דבר יש שני צדדים. והדבר שהכי מכעיס שהתקשורת הרבה פעמים עושה, זה בהקשר הזה של חיסונים. אוקיי? בהקשר של חיסונים יש יותר ויותר קול שניתן למתנגדי חיסונים, שיש שיקראו להם מכחישי מדע במידה רבה של צדק, מאחר ובסופו של דבר יש עדויות מדהימות לכיוון של כמה חיסונים זה קריטי, לעומת כמה שאין עדויות לצד השני, ולהגיד שיש צד שני בגלל שיש אנשים שחושבים את זה, מרגישים את זה, יש להם תפיסה לא נכונה של מחקרים מסוימים שהם קראו ולא הבינו, הבנה לא נכונה של מחקרים מסוימים, זו טעות שעלולה לעלות בחיי אדם. העניין הוא שהתפיסה הזאת גם הולכת כלפי גם עניינים בתזונה שפחות התורגמו בחיי אדם מתים, אבל עלולים גם כן. הדבר השני גם הוא מה שנקרא כשל עם שתיים, הוא I can science everything, או במילים אחרות, נותנים למומחה אחד לדבר על המון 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 תחומים שהם לא תמיד יודעים לדבר על זה. גם תזונאיות הרבה פעמים, ואני אומר את זה כאחד שפעיל מאוד בעמותת התזונאיות שהוזכרה קודם, עתיד בתור אחד ממה שנקרא צוות היגוי של פורום הצעירים שלה, המון פעמים תזונאיות נדרשות להמון המון המון מחקרים ולהבין בכל המחקרים האלה, לא לכולן יש את הכלים האלה, לא כולן למדו אפידמיולוגיה או את התחומים המסוימים, לא כולן כל כך טובות בסטטיסטיקה, וזה בסדר, זה בסדר גם לטעות. העניין הוא להיות מודע לזה, והעניין הוא לנסות לפנות למומחים הרלוונטיים יותר, כמה שיותר להדגיש את זה. עכשיו, הנה כמה דוגמאות. אני מצטער לינון בר גפן אם את עדיין פה, אני לא מזהה אותך פה שאני חייב להזכיר, אבל כן, התחקיר שהיה על הרעל בבית וכל הזה סבל מהגזמה ומחוסר דיוק בוטה, בהקשר הזה ספציפית של רעלים שהובכן ודאי שזה רעל, זה מה שכתוב על האקונומיקה, בניסיון להמליץ שם על דבר מסוים שהיה איזושהי תמצית כלשהי מלוונדר שהייתה מסוכנת בפני עצמה או שנמצאה על ידי האיירק, הסוכנות של האום בכל מה שקשור לסרטן, כי כן, בעלת סיכון מסוים, זה היה בעייתי. במקרים אחרים אנחנו רואים את כל השיח על קרינה לא מייננת מה שנקרא, והתחקירים שכבר פורסמו בתקשורת על ידי כמה וכמה וכמה אנשים ששם היה חוסר הבנה מוחלט, גיוס של מומחים שחלקם לא היו בכלל בתחום ולא היה להם שום הכשרה בתחום, ועדיין דיברו על זה, כששוב הרוב המוחלט של מה שכתוב במדע, מטה אנליזות על גבי מטה אנליזות, מחקרים על גבי מחקרים מראים שקרינה בלתי מייננת כרגע בבני אדם לא כזאת מסוכנת, אם בכלל לא מסוכנת, אין לנו מספיק ראיות כדי שאנחנו כמדענים וכמטפלים נצא בזה באיזושהי, באיזושהי הכרזה מסוימת. דוגמה מפורסמת של הדמיון פרוע, אגב לא הייתה ברוך השם על תזונה, אלא הייתה על עניין אחר לגמרי, בהקשר הזה של אסטרואיד ענק שהיה נמצא במסלול לעבר כדור הארץ, מדובר על כמה מאות מיליוני קילומטרים מרחוק מאיתנו, אוקיי? הגזמתי מאות מיליוני קילומטר, סליחה, מאות אלפי קילומטרים רחוק יותר מהירח, אוקיי? זה לא היה לעברנו, זה עבר וחלף, אבל עדיין נעשתה סנסציה. אז היינו לי נחל חלה.
כן. עכשיו, שניים, שלושה דברים שהם קצת יותר קריטיים לתזונה, כולל לפחות שני דברים שאני עסקתי בהם באופן ישיר. היה קטע על הפרצטמול בהיריון והקשר, העלק, קשר לאוטיזם והיפראקטיביות. חבר'ה, מדובר באחד המחקרים הגרועים ביותר שקראתי בזמן האחרון, ועדיין גוף התקשורת שדיווח על זה, עשה פשוט את ה-Ctrl-C, Ctrl-V, ממה שה-PR של אותה אוניברסיטה הוציאה, וזה, רבותיי, היה לא רחוק מאוד משקר לציבור, מאחר והמחקר הזה הכל כך מחורר, ולא הדגים בכלל קשר לאוטיזם, אלא הדגים לסימפטומים שאפשר לקשר אותם לאוטיזם, ומשם להגיד שזה לאוטיזם, רבותיי, זה קשור כבר לשקר. הדבר הנוסף שהיה על קפה חם מאוד עלול לסרטן או משהו כזה, היה מדובר בהכרזה של גוף של האום, שבסופו של דבר רק הדגים שישנו קשר, ייתכן וישנו קשר אפשרי בין משקאות חמים לבין סרטן הוושט, אבל אנחנו לא באמת יודעים איזה סוג סרטן וושט, כמה אנחנו צריכים להיחשף אליו, וגם המידע הספציפית שהסוכנות של האום התבססה עליו היה מאוד חלש. וכמובן, איך לא בלי להזכיר את הכתבות הקנויות והעמותות שאני נורא נורא שמח שבכנס הזה יוצא לנו לחזור על זה כל פעם כמנטרה, וספציפית עם שיתוף מועצת החלב שהיה על כל הפורום של תזונת ילדים. זה לא דבר שהעיתונות שאני רואה נכון מוסרית, לא כאיש בריאות ציבור ולא כאותותו תזונאים, מה שנקרא, חסר לסיים את הסטאז' באוקטובר. אוקיי? עכשיו, נשאל באמת מה רע בזה. הרי אוקיי, חלק מהקטעים זה טעויות, טעויות מסוימות, חלק מהקטעים זה בסך הכל דברים שאפשר אולי להתווכח עליהם, אבל יש בעיה. הבעיה של הסטרס, שכאן מקולי קלקין מציג אותה, מתחלקת לשתיים. ההשפעה הרגילה שזאת העלאת סיכון, מה שכתוב כאן בסטטיסטית יפה, זה בסופו של דבר העלאת, קישור להעלאת סיכון, אם אני אדייק. קישור להעלאת סיכון של בין 1.64 ל-2.2.4 בתחלואה קרדיו-וסקולרית. מובהקת, ספציפית לנשים, לגברים יש עלייה של 1.5 ממחקרים שונים, או במילים אחרות, חבר'ה, סטרס הורג. וכתבות כאלה שמעלות את הסטרס, התקשרו לזה. אני עוד לא ראיתי מחקר שקישר איך המדיה על ידי כל מיני הפחדות של הציבור יכולות להעלות סיכון לתחלואה, אבל תאמינו לי, תנו לי גרנט של 20,000 שקל וחצי שנה ואני אסגר לכם את העסק הזה. והדבר השני זה הקשר העקיף. הקשר העקיף זה אחר כך איך אנחנו, ואני מדבר על אנחנו כציבור הקלינאים וכציבור המטפלים וציבור החוקרים נתפסים. אנחנו נתפסים כדמונים, דמונים שמשקרים לציבור, שעיתונות שמעוותת הרבה פעמים את המחקרים שאנחנו עושים, מוציאה אותנו כלא פחות ממפלצות מסוימות שמנסות לפגוע בציבור, למכור לו תרופות שהוא לא צריך, כשהאמת רחוקה מכך כל כך הרבה. אני מסכים וזה ידוע שיש הרבה מאוד מדענים והרבה מאוד אנשי בריאות ציבור ומטפלים שמוטים ומקבלים כספים מחברות כאלה ואחרות, זה ידוע, זאת בעיה מוכרת, ואני רוצה להאמין, ואני מדגיש את הרוצה ואת הלהאמין, שזה לא משפיע על האינטגריטי שלנו, אבל זה לא כזה פשוט. ולכן הפתרון, וכאן אני באמת מסיים כמעט, חוץ ממילות שבח, כן, ללינוי בר, אני אעשה את זה קודם, מילות שבח, שכן יש שיפור, ולפחות באחד התחקירים האחרונים ראינו יותר ויותר מהספציפיות מהברנצ'ות המקצועיות שלנו מופיעות יותר, וכן שיש שיפור, אבל בכל זאת צריך יותר, והיותר הזה הוא להתמקצע. יש עוד הרבה הרבה מדענים שאפשר לפנות אליהם, יש ואפשר ליצור צוות, וגם צריך לזכור שבסופו של דבר לא כל מומחה מומחה להכל, תפוחים הם לא תפוזים. ולכן, כמילת סיכום באמת, חבר'ה, תקשורת יקרה, אני שמח שאתם פה, ובאמת מכולנו, בואו נעצור את זה, בואו נפסיק קצת, אני מבין את הרצון לסנסציה, אבל בחיית, מדע גדול בקטנה מקבל עשרות אם לא מאות כל פעם פניות על הפחדות כאלה, וזה אמנם נורא נחמד לי לבזבז את הזמן ולקבל מלא לייקים ושארים על דיספרופים כאלה, אבל הייתי מאוד שמח להתרכז בדברים אחרים במקום, אז בבקשה, להתמקצע קצת יותר, אנחנו פה להתייעץ איתכם בשמחה. תודה. Thank you.